Das Kochen in der Reihe. CPU bis Sport Platz mehr Jom. הייתי חייב לקצץ את הפסיעה, נראה באמת על הפנים. השיער שלי שהוא גדל, אז נראה באמת לא משהו. התחלתי במלחמת הקיצוצים, הקצצתי את הפסיעה למעלה, גם קצת הזה כאן, לא שמים לב, יש לי קצת זיפים. לא, אני כידוע לכם לא עובד עכשיו. מי שמעוניין בכיף, תבואו, 30 שקלים, תספורת, תוך חצי שעה אתם תספורת ממש קווין. זהו, מחיי שרעיון עבודה, מקווה לא לבוא שלוח, מקווה שילך לי כמו שצריך. טוב, בטוח לא יצא לי ישר מהאדמה, אבל תשפטו הכן. אתם בטח תגידו מה הוא בדיאטה? אז מה קשור עכשיו? מדברים על השיער, כן אני בדיאטה סתם. וכן יצא עקום, יש בעיה? כן יצא עקום. טוב ככה נראה, עכשיו נמשל מאוד כאן וזהו. יאללה, ביי.